מזרחי, תבוא אליי. מה זה? תקשיב שנייה, אתה איתי? דבר. אתה יודע איפה הם? אמרת הם בחוץ, נכון? 200%, כן, בחוץ. סבבה. אתה רואה אותו פשוט מאוד, כדור לראש, אני לבן אדם אחד, הוא בטח עם עוד מישהו, נכון? כן, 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 2. מעולה. תקשיב, מור, תענה לו, תתחיל לזיין לו את המוח, תקשיב, אני רוצה לנסות להביא לך את הכסף, לא עובד לי. אתה רוצה להיפגש וזה, זה הבחור, תגיד לו שאני... מור, תענה עכשיו. תענה לו, תענה לו. תקשיב, הוא פה בצד שני פשוט, סגור. לא לדבר מעכשיו. תקשיב, תחכה פה, אני הולך מסביב, תחכה פה. יש עיניים עליהם, חיובי. איתו אותם? חיובי זית אחד, הוא לא בעיניים שלי כרגע, לא רואה אותו. הם בצד השני, מקדימה אליך, חכה קטנה. בדיוק. תקשיב, אתה רוצה שאני אראה טיפה מהמטעים למטה? ואני אנסה להגף? חיובי, אני לוקח אחורה, כי אין לי עיניים עליו, אני מנסה לקחת פוזיציה יותר טובה. קיבלת? קיבלתי, אני מנסה להגף. רות. אני יכול לעלות פה על ההר נראה לי, ויהיה לי עיניים טובות. קיבלתי, תעשה את זה. רות. הם עלו לרכב. עלו על הרכב? אתה רואה אותם? שלילי, הם עלו לרכב? לא יודע, שמעתי פתאום... אני רואה אותם. מה? דבר אליי, תפל אותי. שנינו טרלו, תגיע! לא לזוז. מזרחי, אני צריך שתגיע אליי. תביא לי גם, תזיק לי מד"א. מור, תגיע גם אתה, תודה. איפה אתה? חתכו לי את האוזן. תן לי מיקום בדיוק. מזרחי, אני עם הבן ערובה כרגע. יש אסם, אתה תראה אותי במקם, יש אסם, תבוא מאחורי האסם. אתה עם הבן